תודה רבה. האישה. חבר'ה, ברוכים הבאים לסוסייטי דיאלוג הראשון. אנחנו מיד נעבור לעניינים. זה מפגש, שחברים מדברים על וויסקי. איזה וויסקי היום? היוני, תקרא מה כתוב פה. אוקטומור 10 years dialogue. אוקטומור 10 dialogue. בואו נדבר, נחבר קצת על הבקבוק הזה בזמן שברי כאן מודג לנו את הוויסקי. קודם כל כולם זוכרים, מי שיודע, מי שלא יודע, אוקטומור זה הקדרה הכי קבורית. אולי ישמעו. חלש. כאמור, אוקטומור הוויסקי הכי מאושן של מחקקת ברוכלדה. מתחמת גם את האורצ'רלוט, שהוא מאושן בינוני. ויש לנו את הוכלדי שהוא לא מאושן. במקרה הזה זה אוקטומור שהוא בן 10, ושהוא בסדרת דיאלוג, שזה בביטויים אחרים שאנחנו מכירים בסדרה הזאת, זה 9-1, 9-2, 9-3. ועוד מעט יוצא סדרה 10, לא לבדל עם ה-10 הזה, זה רק 10 של גיל. אבל זה חלק בסדרת דיאלוג. הוא שם ל-167 פגיע. בואו נראה מה אנחנו מרגישים. רק 177? כן, רק 167. האמת שלמיטב זכרוני אני לא נעול על זה, אבל לדעתי בסדרה הזו, אני חושב שזה הביטוי עם ה-BPM הכי גבוה, עם הכי קבולי. ואני חושב שעוד שבק בכלל פתח פה את הבקבוק, זה עכשיו התפרץ לנו הקבוליות והעשן, דומיננטי מאוד. חבר'ה, זה גן עדן בכוס. לגמרי. גם האלכוהול מאוד מאוד מורגש. אי אפשר להתבלבל פה בחודק. זה אתם זוכרים, הייתי בלונדון, בפאב. מילרויז. הזמנתי כוסית. מאז לא יצא לי מהראש עד שקניתי את זה. קבול מטורף. תענוג, תקשיב, קשה לפצח את הריחות פה מרוב אלכוהול וקבול. ויש פה משהו מתוק, יש פה משהו מתוק. יש פה מתיקת, אבל צריך מתוק, וגם הוא גיל מורגש פה. אתה מריח אותו, אתה מריח הרבה אדמתיות. אתה מרגיש את המתיקות של הכבול, של האדמה. זה לא... ואת יחצית שם. כי בכל זאת, אם אתה רואה שם, הכבול מתפתן לגל. אדמה לחה. זה לא ניומייקי. אדמה לחה ומתוקה. אדמה לחה ומתוקה. לא, ממש לא ניומייקי. ממש לא ניומייקי. יש פה גם, אני לפחות, מקבל פה ריח מאוד מובחן של לימון. יש כאן ציטריות, לא יודע אם לימון, אבל ציטריות מסוימת. יש פה חמיצות מסוימת. יש חמיצות. אני לא סגור אם זה ציטריס, אבל זה... האדמתיות כאן משתלבת יפה באמת. זה כאילו סגור. אני כבר עברתי אגב לטעימה, לא יודע מה איתכם. סגור כמו אגרוף של תימני. תראו את הצבע של הוויסקי, כמובן שאנחנו יודעים שבברוכלדי הצבע הטבעי, אין פה תוספת קרמל. אפשר לראות שהחביות... פשוט העבודה שלהם. קרוב לבצל מקורמל. טבע מאוד אינברי, מאוד מאוד יפה. וכשמריחים אותו עכשיו, לאט לאט שזה נפתח, אחרי השן ואחרי הכבול, אנחנו גם מריחים פה הרבה דבש, שטבנים. ולאט לאט מתחילים גם להרגיש את הפירותיות. מתחילים לצאת. וגם פירותיות מתחילים להרגיש, לא יודע, הפרסקי. האמת שאני מצטער שלא מזגנו אותו לפני 10 דקות, איתנו לו קצת לעמוד. חבל שלא פתחת את הבקבוק הזה קודם. אני לא הסכמתי שיפתח את הבקבוק קודם. האמת היא, גם 56.8% ובאף, זה לא כל כך מורגש. אני דווקא ממליץ בדיאלוגים כן לפתוח, לתת את זה לעמוד, לבוא כבר כשזה פתוח. כבר על הזמן. לחמצן אותו קצת לפני שמתחילים, זה... האדמה... כולם כבר הספיקו לי טוב, אני אגיד איתי. אני מאוד מתחבר אגב למה שאמרת, בטעם זה בטוח כבר ממש מורגש, שעל אף שהוא לכאורה מאוד מאושן וקבולי, הוא מרגישים שהוא כבר יותר ותיק לעומת אותו מורים אחרים שעוברים אותו, מרגישים פה האדמתיות היא יותר מעודנת, גם הקבול הוא משתלב בצורה יותר עדולה כזו. אני מאוד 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 נהנה ממנו. כמו שאתה חבר לי פעמים? עכשיו זה אינטנסיבי, אתה מגיע סטיין. או אינטנסיבי. מה זה אינטנסיבי? כאילו... הוא תופס לך את כל חלל הפה, כל חלל הפה, והוא פוצץ אותך בטעמים, זה כאילו יורים עליך טעמים. אבל שמע,
בפיניש, בנימי הוא בלקטיות, מרגישים את הלקטיות ש... הוא חי, הוא זז. הוא מתוק, ואז הוא מטובלן, ואחר כך הוא עדמתי, ו... אבל צריך לתת לו קצת זמן ריסון בקוס. הוא שולל לי. משתולל. אבל לא רע. משתולל? לא, לא. צצה. כן. אני כבר הוספתי שתי טיפות מים, בזמן שהחבר'ה בקושי סיימו להריח. ודווקא הוספתי טיפות מים, ודווקא הקבול השתחרר לי בצורה יותר נמרצת, שבקושי מפתיע. טעים. הרבה הוא גם... צריכים להתחלק. חלק מאשר בר. הוא לא חלק. הוא קצת יותר אדמה, באמת מרגישים את האדמה. ויש כאן איזושהי חמיצות, אבל גם דבשיות. יש כאן איזשהו שילוב חוויות מעניין, אני לא יודע לפענח לגמרי, אבל יש כאן איזשהו משחק, אף אחד מאיתנו אני חושב לא ממש ביצע איזשהו מחקר. קודם כל, אפשר לראות את השמנוניות, אולי לא קשה לראות את זה במשלמה, אבל שם שתובבים את הפריט כמקור, אפשר לראות את הרזלן, שמנו, הוא יורדות לאט, בהחלט הם עוד שמנוניות. פתחו לך אותו. המים מחייב ארומות במשתנות בצורה... אפילו בלי מים, פיניש רוקד לי בפה, והלימון שאמרת, שם אחי, בום. הוא עולה, עולה. אבל תשים שתי טיפות מים, תראה איך הוא מתפוצץ. שמתי יותר משתיים, כי אני רואה שהוא... תראה איך הוא מתפוצץ, תראה איך הטעמים ממש גולשים החוץ. אגב, את האף הוא הוריד הרבה. כן. אני אספתי רק שתי טיפות ודווקא... הוא התחיל את האף, נכון? משהו ידיר, כן. מה הם פותחים לו, את הלקטיות והווניל קצת. כן, אבל בפה... המון וניל, הווניל יוצא החוצה. בפה הוא נהיה מאוד מאוד מאוד. חייבתי שאני כל כך מצפה מתי אנחנו נראה את הפירותיות, הרי גם במיוחד יש פירותיות. הגרצאות הלא מושנות, אני הרבה פעמים מרגיש מלון, מלון ירוק, ופירות... אתה לא מרגיש את זה? מלון פה? לא יודע, אין איזה, הוא יכול לצפת רק כשאכלנו את הבקבוק. אני חושב שחמצן יביא את הדברים האלה. חמצן יביא את הפירוטיות הזאת. יש לך סיום הבאה, יש איתם קצת מים, אולי תרגישו קצת הריחו, קצת הפרצקים, קצת משמשים. אני מריח הרבה דגנים. זה הגצים. תקשיבו דגנים. נכון? זה... שמתי הרבה מים, והוא עדיין צריך עוד מים. הוא עדיין מחטיף לי. הוא, כן. אבל ממש, זה כמו לונה פארק, אבל... אי אפשר לפחד להטביע אותו. לא. זה לא וויסקי שאתה יודע, זה וויסקי ש... חבר'ה, אנחנו צריכים להתחיל לעבור לשלב של איזשהו סיכום. מה שאנחנו נעשה, אחרי שעשינו פה טעימה, וביחד קצת כל אחד התרשמנו, נעשה סיבוב קצר, כל אחד ייתן איזה סיכום וניקוד, זה שקלול. מאיזה סקאלה אנחנו נותנים ניקוד, יואב? עד עד עשר? עד עד כמה? עד עשר. מה? דירוג? הסקאלה של הדירוג. אחד עד מאה, למה לא? יאללה, אחד עד מאה. בואו ניכנס לניואנסים, חביבי. אחד עד מאה. מי מוכן להתחיל? אני מוכן לקחת את... יאללה, תצא. הבאתי שקודם כל, אני מכתב לדע מי שהוא יש בפה, אחרי המים. נפתח הצפיים שיושבת לנו פה הרבה תבלינים. אנחנו מרגישים פלפל. אנחנו מרגישים את התבלינים של העץ עצמו. אתה מרגיש קפה? לא. יכול להיות מאוד... לא, לא קפה, אבל זה כמו... תה אנגלי, תה שחור, תה... פלפל אנגלי. גם פלפל. פלפל אנגלי. כן, פלפל מורגש מאוד. אבל יש גם איזשהו תבליני תה כאלה. אני ברשותכם בכל זאת, אבל יעבור פאזה קצת באמת לסיכום. אז יש כאן איזשהו שילוב חוויות. הבורבון מאוד מורגש פה, אבל יש כאן עוד איזושהי תוספת שאני לא יודע לפענח עד הסוף. כשאני ניגש בדרך כלל לאוקטומורים, אני חייב לומר שברמה האישית יש לי תמיד איזושהי רטייה מסוימת. אני חושב שכולנו פה סביב השולחן אוהבים דיסקי מיושן, אני מאוד אוהב דיסקי מיושן, אבל תמיד כשאני ניגש לאוקטומור יש לי איזשהו חשש שהקבול והעשן יכולים אולי קצת למסך לי טעמים. ודווקא אולי קצת באופן שונה אולי ממה שאתם, מהתחושות שלכם, לי זה דווקא זרם פה מאוד, מאוד בנעימות יחסית לאוקטומור. נכון, הוא אגרסיבי, הוא בועט, אבל הקבול בא לי בטוב. אף דומיננטי שהלך והתפתח בצורה מאוד יפה. אספתי בסך הכל שתי טיפות מים וזה הספיק לי. גם בטעם, זה הלך להתפתח בצורה מאוד יפה. סוכר בה.
ואם אני צריך בסוף לדרג, אני רק אגיד עוד איזושהי שורה לגבי הסיומת, זה הסיומת כמצופה, הסיומת באמת יחסית ארוכה, ואם אתה נותן לך חצי דקה אפילו דקה, אתה עדיין מצליח לחוות טעמים בסיומת. וזה כיף. אני חושב שזה ויסקי שטעמי 89, ויסקי שמאוד אהבתי. מאוד אהבתי, לא היה לי קשוח. לא, אתה קשוח בציונים שלך. קשוח? מה? אתה מחמיר אתה, כן? לא, אני את הציון שלי. אני התגרדתי אם לתת את ה-90, אבל אני חושב ש... 89, זה מצוין. אני חושב שלוויסקי בין 10... לבקבוק שלא התחמסן. וגם באמת אולי אנחנו קצת... כמה? 89, יאללה, קדימה. ציונים, מה אתה מקבל פה? אני האמת מאוד מסכים עם שי, ברוב מה שהוא אמר. אני חושב שהוא מתאים מאוד לגלידה. או! יפה. מה, הוא הולך בעוגות ממש מצצה. קשור לבית פתוח? יש מצב. לא עם הבקבוק הזה. יכול להיות, בוא נראה. בוא נראה. הוא הולך בבית פתוחות נהדר. אני נהנה מכל סיום. אני נהנה מכל לגימה. אני מאוד מאוד מסובב אותו המון, וזה בכוונה, כדי לחמצן אותו כמה שאפשר וכמה שיותר מהר. למרות שאני את הוויסקי שלי אוהב לשתות לאור הזמן ולאט לאט, אבל הוויסקי הזה באמת אחד המדהימים בעיניי, ואני אוהב את האשן, את החוזק, את החוסר רסינות שלו ואת ההשתוללות שיש לו בכוס. אני חושב שהוא יתרסן והוא יהיה עוד יותר טוב. כמה? ציון. אני נותן לו 90. תתחיל לדבר. אני נותן לו 90 ואני מצפה ממנו רק ליותר טוב ככל שנתקדם עם הזמן. תראו, הוויסקי הזה בעיניי זה כמו סוס בר פראי. בא לך לקפוץ עליו ולהשתולל, והוא לוקח אותך למסע מטורף שהוא רץ בשדות ובאדמה, ובגשם, ובקבול, הפרדס של הלימונים. דרך הפרדס של הלימונים, ואז אתה מגיע ואתה עובר דרך החווה, ויש את העוגת לימון שעשו, ואחרי שאוספת מים, אתה מגיע דרך הלימון, דרך העוגת לימון, דרך ה... גלידה לא. פשוט הטעמים מטורפים, הפיניש הוא בלתי נגמר, אבל בלתי נגמר מתפתח. וויסקי אחד המטורפים, אני בכלל חולה אוקטומורים, יש לי חולשה קצת, אז אולי אני לא אובייקטיבי במיוחד, והוויסקי הזה שוב לא יכולתי להתאפק משלא לקנות אותו, אני נותן לו 92 בקלות, וואו. בקלות, והוא יהיה עוד יותר טוב, ואני גם שתיתי ממנו בבר שהוא כבר היה מחומצן, מדהים. אני אתחבר למה שברי אמר לגבי הוא שתה אותו בבר כשהוא היה מחומצן, אז אני לא שתיתי אותו בבר כשהוא היה מחומצן, אני שתיתי אותו רק פה, אני עוד ממתין לו שיתחמצן, אני אחזור לבקבוק הספציפי הזה בהמשך כדי להרגיש איך הוא כשהוא מתחמצן. אני מרגיש שעם הוספה של מים אני הגעתי אולי לסוויט ספוט שלו, זאת אומרת למקום שהוא צריך להיות בו, הוא הרבה יותר מרוסן עכשיו, אני מרגיש יותר את הטעמים בלי הפצצה של הכבול לפנים, בהתחלה כשמזגנו הוא גם נתן פצצה של ספירט לפנים, זה היה מאוד קשה. אני אצנן את החגיגה, מבחינתי זה 85 כרגע, זה 85 כרגע, זה צריך עוד זמן, אנחנו נחזור אליו 85, אנחנו נחזור לזה, זה בטוח ישתפר, הוא עוד לא 90 פלוס מבחינתי. אין ספק שזה... לגיטימי, אבל שגוי. אין ספק קודם כל. אני אעשה. זה אוקטומור קלאסטי, במובן הזה שסוגיות ברבן כמובן. כאן הוא קצת יוצא דופן במובן הזה שהוא יותר מבוגר. אבל הוא שומר על הייחודיות הקלאסית של האוקטומור, עוד יותר צעירים. ברבן יש כדרול, קצת עשן, למרות הגיל, למרות שהוא בן 10, הוא שומר הרבה מאוד על עוצמת הקומוניות שלו. אני מתקים עם יובל שהוא צריך עוד קטן, רק פתחתי את הבקבוק
במוצא שם כזה של רבע שעה, עוד לא נתנו לו מקפיד מים כדי לנשום, נכון, זירדנו אותו עם קצת מים וזה, הרגשתי כבר פירותיות, שאני חושב שתתפתח ותתפתח בהמשך אחרי שהבקבוק ינוח קצת, נשאר קצת. כמה עץ נשאר לך בתא עכשיו אחרי כל זה? תן הערכה. מה שהייתי בפרק זה הכבוד. אבל כמה עץ יש לך פה? זה מאוד מבלבל, זה עדיין. יש, לא הרבה. יואב, לא הרבה. תן סיפורי מה יש פה. אני רק חייב לומר, בזמן שיואב אולי אחרי זה ימשיך פה התמתקות, אבל שוב, פחות פירותיות ויותר אבנים והדבש. אני בטוח שהפירותיות... רוצה להגיד את המספר או ש... מה ציון? אני כרגע... אני גם חושב, אני אלך באזור של יובב, כמו נראה חמש כזה. כי אתה לא יפגוע בבני, רק אתה לפתח פה. שוב, אוקטומו כדי שהוא יקבל 90... 92. זה קשה, בוא נעמיד ככה, זה מאוד קשה. הקבוליות קצת... מציטה את המבט, קצת מעוותת את הראייה של כל שאר הטעמים שיש בוויסקי הזה. סיפורים, אז אני אגיד. כיף, כיף, תענוג, הוא אינטנסיבי, מתאים. ואני רוצה בכל זאת, התחלנו ואמרנו, אנחנו עורכים דיאלוג, בחרנו בבקבוק סמלי של מתנה משברי, דיאלוגוס, ו... עד כמה שאני יודע לפחות, לא יודע, אולי יואב יתקן אותי, אוקטומו כסדרה, בעצם כל ה... בעשר שנים האחרונות, זה לא הרבה מאוד שנים. הם עשו איזשהו סוג של משחק, סוג של משחק גם עם החביות של דוד הסינטק, זה 3.4, ומצד אחד יש לנו את האייפ המטורף, את האייפ וגם אייפ מחירים, ומהצד השני, המשחקה הזו בכל זאת... לקחה כאן איזשהו הימור והלכה איתו עד הסוף. זאת אומרת, אם שנה אחר שנה ממשיכים עם ההימור הזה, רצים איתו, אף על פי שהתמחור הוא באמת גבוה, אבל אני לא יודע במחירות זה מצדיק את הדבר הזה, אבל זה, אני חושב שהמסקקה, הם בעצמם רוצים לייצר בדיוק מה שאנחנו הולכים פה, את, את הדיאלוג בין חובבי המסקקה, בין חובבי האוקטומו, ואני חושב שהנה, זו הייתה המחשה מאוד יפה. איך הבקבוק הזה? הוא יוצר, אולי הוא יוצר גם את מה שקידם לשווה. את הדיאלוג הזה של דיאלוג, מי אוהב את זה, מי אוהב את זה ומי אוהב את חבר'ה. אנחנו פשוט גולשים לזמן שהוא חושב כבר מעבר למה ש... שהחברים יש להם סבלנות. הדיאלוג ימשיך. היה פה דיאלוג, לא פתרנו את זה. אנחנו עוד נשב פה וכנראה נדון על הבקבוק הזה עוד. תודה שהצטרפתם אלינו. אנחנו נהננו. היה כיף. מקווים שגם אתם. מחכים לדיאלוג שלכם. כל אחד ליצור שיח, ליצור שיחה, לא צריכים להסכים. אתם רואים, אין פה הסכמה, וזה הקטע. הם יסכימו בסוף, אל תדעי. חבר'ה. לחיים. לחיים. To the king. To the king. Over the water. אפשר להביא את הסיגרים כבר?